בכן, תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה. ואז המלך אומר לבן שלו, תקשיב, אני מבקש ממך שכאשר תרד במלוכה, שלא יהיה לך עצבות. מה זאת אומרת שלא יהיה לך עצבות? רק תהיה בשמחה. שימו לב לעניין. העניין הוא שבעצם הציווי היחיד, זאת אומרת, בעולם שלנו אין מצוות ועבירות, כן? כל הקונספט הזה של המצוות ועבירות הוא קונספט שגוי, שנובע מהחשיבה שיש אלוהים שרחוק ממך, ואתה צריך להתקרב אליו באמצעות מצוות ועבירות. אבל באמת אין דבר כזה מצוות ועבירות. הציווי היחיד שהמלך ציווה את הבן שלו, זה תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה. המלך אמר לבן שלו, תקשיב, כאשר תרד מן המלוכה, הדבר היחיד, הבקשה היחידה שאני מבקש ממך, זה תמשיך להיות בעצבות, רק תהיה בשמחה. מה זאת אומרת רק תהיה בשמחה? רק תהיה בשמחה פירושו, תבין שאתה מלך. אני אסביר איך זה מתחבר, כי שמחה פירושו, מה שאמרנו בהתחלה, שמחה אמיתית פירושו, הדבקות לבורא, זה נקרא שמחה אמיתית. והמלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, כי מצד האמת הבן הוא בן יחיד, כי למרות שיש הרבה בנים, שיש הרבה צמצומים בבית הבן הזה הוא בן יחיד. ומצד האמת המלך, הבן עצמו, למרות שהוא אומר, אבל מה, אני בן, אני אין לי יכולות. לא, המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, מה הכוונה? הכוונה שהאדם מסתובב בעולם. הוא אומר, אין לי בחירה חופשית, תראה, יש הרבה דברים שקורים בעולם, שהם לא בשליטתי, אני לא בוחר איפה להיוולד, אני לא בוחר מתי השמש תזרח, אני לא בוחר, יש דברים בעולם שכל אחד יודע שאין לו עליהם בחירה חופשית, אבל זה לא נכון, ואז זה מכניס אותו לעצבות. למה זה מכניס אותו לעצבות? כי זה גורם לו לחשוב שיש דברים שהם נגד רצונו. כי אם קורה, למה אתה בעצבות? כי קורים דברים נגד רצונו. עכשיו, אם אתה היית רוצה את כל מה שקורה, אז לא יכול להיות שתהיה בעצבות. עכשיו, אם אתה היית מבין שאתה עצמך המלך, זאת אומרת שאתה עצמך כרגע רוצה את כל מה שקורה, כי מצד האמת אתה אלוהים, גם כי בשורשך אתה אלוהים, וגם כי מצד האמת כל הבחינות מחוברות אחת עם השם, ולכן גם אתה עצמך, לא רק שורשך, אתה עצמך רואים כי השורש והביטוי של הורם אחד, אז גם אין לה מה שייך להיות בעצבות, הרי אתה רוצה את הכל. אתה מהווה את רצונך, כי צריך לזכור שהרצון של אלוהים, הוא הבן של אלוהים, גם הרצון של אלוהים הוא הבן שלו, וכאשר אנחנו אומרים למישהו אתה אלוהים, הכוונה היא לא אתה אלוהים שרוצה, אלא אתה אלוהים שמהווה את רצונו של אלוהים, כי רצונו של אלוהים, אלוהים שרוצה, הוא כבר הבן של אלוהים שיש לו היעדר רצון, היעדר נפרדות הרצון, וכשאנחנו אומרים למישהו אתה המלך, פירושו אתה מהווה את הרצון של עצמך ואת המציאות וכו' וכו'. ולכן, מה המלך ביקש מהבן שלו? אמרו לו, תקשיב, אני חוזר בכוכבים. אני רואה שאתה תרד מהמלוכה, בגלל חוקי הפיזיקה, בגלל חוקי הטבע, בגלל שהם מכניסים אותך לתוך מקום וזמן, כי כאשר דברים חוזרים על עצמם כל הזמן, אתה מתחיל לחשוב, רגע, אולי יש כאן איזו סיבתיות, ואתה שוכח שבכלל המסובב זה אתה, המלך, אתה, שהוא אתה בכלל, אתה שוכח את זה. אבל אני מבקש ממך שתהיה בשמחה, וכשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. אז המלך אומר לו, תקשיב, עכשיו, כשאתה תהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. עכשיו, לכאורה, בסדר, תכף נבין פה את המשמעות של העניין. גם, כשיהיה לך עצבות, אף על פי כן אני אהיה בשמחה, על שאין אתה מלך, כי אינך ראוי למלוכה. מאחר שלך יכול לחזיק אצלך בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה. אבל כשתהיה בשמחה, אזי יהיה בשמחה יתרה מאוד. זאת אומרת, המלך אומר לבן שלו, תבין, אם אתה תהיה בשמחה, אז אני, אם לא תהיה בשמחה, זאת אומרת, אם תהיה עצוב, תדע לך שמבחינתי, אני אין לי שום בעיה עם זה. אתה, לא רק שאני לא אהיה עצוב מזה שאתה עצוב, אלא אני עוד אהיה שמח מזה שאתה עצוב. למה אני אהיה שמח? כי המלך אומר, כי הבן הזה המנוול, שנתתי לו להיות מלך, לא מסוגל להיות בשמחה. מה זאת אומרת? הכוונה היא, הוא כופר בי כמלך. למה הוא כופר בי כמלך? כי אני כמלך אומר לו, אתה מלך. אבל הוא, בגלל הטמטום שלו, בוגד בי, ואומר שהוא לא מלך, הוא נופל לעצבות. הוא חושב שהוא ירד מהמלוכה. שזה בעצם נקרא לכפור במלך. אם בן אדם חושב שהוא לא מלך, אז הוא כופר במלך. זאת אומרת, אם בן אדם חושב שיש אלוהים, אז הוא כופר באלוהים. למה? כי אם אתה חושב שיש אלוהים, פרושה שאתה חושב שאלוהים זה משהו שנפרד ממך.
אז אתה כופר באלוהים, כי אלוהים אומר, אתה המלך, אתה, כן, אתה המצומצם, הישות המצומצמת, הקטנה, שנמצאת בתוך הזמן, בתוך המקום, אתה עצמך אלוהים וכבודו בעצמו. כמו כל שאר הישויות, כן? כי כל ישות וישות מצומצמת היא אלוהים. ואף על פי כן בן יחיד, ואף על פי כן עוד מלבדו, וכולי, מה שהסברנו בהתחלה. אבל אם אתה אומר, לא, אבל ירדתי מהמלוכה, אני לא מלך, לפני הבריאה הייתי מלך, ועכשיו אני לא מלך. זה נקרא שאתה כופר במלך, לכן המלך אפילו שמח, אומר, הבן אדם הזה אינו ראוי למלוכה. למה הוא לא ראוי למלוכה? מאחר שאינך יכול להחזיק אצלך בשמחה כשתורד במלוכה, כי אתה לא מבין, אתה לא יכול להחזיק אצלך בשמחה כשתורד במלוכה, אתה לא מסוגל לחבר את עצמך לאחדות כשאתה בתוך הנפרדות, אתה לא מבין שגם הנפרדות היא בעצם ביטוי של ה... היא בעצם אחדות ממש. ולכן אני עוד אשמח מזה שאתה לא מלך, זאת אומרת שה... נגיד לדוגמה, הקונספט הדתי אומר שהשכינה מצטערת בצערם של ישראל, שישראל בגלות, השכינה בוכה, אומרת אוי לי, קנה לי מראשי, קנה לי מזרועי וכל מיני קשקושים כאלה ואחרים, שאלוהים בוכה יחד איתך. זה לא נכון, רבי נחמן אומר הפוך. אם אתה עצוב, אלוהים שמח, אלוהים הוא שמח שאתה עצוב, כי הוא אומר, הבן אדם הזה לא ראוי להיות, לא ראוי להיות מלך. לא ראוי, אין, בפירוש. גם כשיהיה לך עצבות, אף על פי כן אני אהיה בשמחה. למה אני אהיה בשמחה? על שאין אתה מלך. אני אשמח שאתה לא מלך. אני אשמח שאתה עצוב, כי אינך ראוי למלוכה, מאחר שאינך יכול להחזיק אצלך בשמחה כשתורד למלוכה. לכן אני אשמח שאתה לא מלך. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך, מצד אלוהים, מבחינת, קודם כל מבחינתו, ברור שיש השתברות שהוא שמח ככה או ככה, בכל מקרה. דהיינו שתבין שבצד האחדות של המציאות אין שום שינוי בין הטוב לרע שלך. אבל רבי נחמן פה מוסיף ואומר, לא רק שאין שינוי, אלא פה רבי נחמן מוסיף ואומר, תדע לך שמצד האמת, לא רק שאלוהים לא עצוב כשאתה עצוב, אלא אלוהים שמח כשאתה עצוב. למה? כי אתה כופר בו. למה אתה כופר בו? ואתה צריך להבין שהנפרדות היא ביטוי של האחדות. הנפרדות מחוברת עם האחדות. אתה אמור עכשיו להיות, להחזיק את עצמך בשמחה, גם כשנדמה לך שירדת במלוכה. גם כשנדמה לך שקורים דברים נגד רצונך, גם אז אתה צריך להיות בשמחה, אתה צריך לזכור שאתה עדיין המלך. ואם לא, אז אתה כופר במלך, כי המלך מסר לך את המלוכה, ואתה כופר, אתה אומר, לא, לא, הוא לא מסר לי את המלוכה, אני לא מלך. מה זאת אומרת? מה, אתה כופר במלך? המלך מסר לך את המלוכה, למרות שאתה חושב שאתה לא המלך, אתה המלך. ואם לא, אז אתה כופר במלך, אז אתה אומר שאתה מקבל עונש, זה העונש שלך, יש גיהנום בגן עדן. ואלוהים שמח שהוא שורף את הראשיים בגיהנום, שמח, אומר, הנובלים האלה כפרו בי, אמרו שיש טוב ורע, שישרפו בגיהנום, למה לא? שמח, מה הבעיה בזה? ככה המלך רוצה, המלך אומר, אני נתתי לו את המלוכה. עכשיו, אבל העניין הוא שזה האדם שמעניש את עצמו. כי אם אתה בתוך הגיהנום שלך, תבין שאתה בעצם המלך, תבין שבעצם אתה בוחר את הכל, שאתה מהווה את הכל, שזה הכל בחירה חופשית שלך, אז במילא חזרת להיות מי שאתה באמת. לא, זאת אומרת, זה תלוי בך. אם תבין שאתה המלך, אז אין שום בעיה. אבל אם לא תבין שאתה המלך, זה עצמו העונש שלך, זה עצמו העונש שלך. אבל כשתהיה בשמחה, אז יהיה בשמחה יתרה מאוד. אבל אם אתה כישות בתוך העולם הזה, תחבר את עצמך לפני הבריאה ותבין שהכל אחד, אז יהיה בשמחה יתרה מאוד. שימו לב, בשמחה יתרה מאוד. כי שמחה תהיה בכל מקרה. כי אין שינוי בלפני הבריאה לאחרי הבריאה. אבל אף על פי כן, כי מצד האמת, מה זה משנה בכלל אם יש אלוהים אחד או אין סוף אלוהים? מה זה משנה? אלוהים אחד, זה גם מספיק טוב. זה שלמות אלוהים, זה שלמות. למה אנחנו צריכים שני שלמות? מספיק שלמות אחת. אבל אף על פי כן, אחרי הבריאה, מהשכל של אחרי הבריאה, אנחנו אומרים שאם יש יותר מאלוהים אחד, אז אם הם לא מחוברים לשורשם, זה טוב מאוד, זה שמחה, ואם הם מחוברים לשורשם, זה שמחה גדולה מאוד. אבל עדיין לזכור שזה רק מהשכל של אחרי הבריאה. מהשכל של לפני הבריאה, אין הבדל בין אצל המלך, בין אם הבן שלו מלך או לא מלך, כי זה אחד, זה לא, אין הבדל בכלל. כי כל השמחה היתרה של המלך זה רק אחרי שהתהווה הרצון שלו, רק אחרי הבריאה. הבריאה זה התהוות הרצון של הבורא, אבל לפני הבריאה, אז זה לא משנה, לפני התהוות הרצון של הבורא, אין הבדל בכלל אם יש מלך אחד או שני מלכים, או אם יש בן המלך או אין בן המלך וכו'. ורבי נחמן בתורה ומבאר, יש שני כבוד, יש כבוד מלכים וכבוד אלוהים.
וכשישמע ביזיונו, ידום ואשתו כבר לדעת ממה והשתיקה נעשה בחינת חיריק, ואז זוכה לכבוד אלוהים. מה רבי נחמן מסביר? רבי נחמן אומר, יש בו שני סוגים של כבוד, יש את הכבוד שנותנים לאלוהים, ויש את הכבוד שנותנים למלכים. למלך רגיל, פעם מכבדים אותו, פעם לא מכבדים אותו, אבל את אלוהים, כולם מכבדים כל הזמן, למה? כי כולם עושים רק את מה שהוא רוצה, מה זאת אומרת? מלך בשר ודם, יש דברים שהם כרצון, יש דברים שהם לא כרצון במלכה. אבל המלך העליון, כל מה שקורה זה כרצונו, כן? כי הוא עושה את הכל. ורבי נחמן אומר, אם אתה תשתוק, אם קורה לך משהו נגד רצונך, תחזיק את עצמך בשמחה. איך תחזיק את עצמך בשמחה? איך אני אשמח? על ידי שתשתוק. מה הכוונה תשתוק? תשתוק הכוונה, תבין שזה אחד, זה הכוונה תשתוק. תשתיק את השכל, תשתיק את הנפרדות, זה לא שכל אמיתי, כי תשתיק את השכל הקטן, שאומר לך שזה טוב וזה רע. אל תגיד זה טוב וזה רע, תשתוק. תבין שזה מחובר בשורשו, ואם תבין שזה מחובר בשורשו, ממילא יהיה לך כבוד אלוהים אסתר דבר. זאת אומרת, ממילא יהיה לך את הכבוד של אלוהים, שהוא תמיד כל מה שקורה זה כרצונו.